שלום לכם, ברוכים הבאים לערוץ החדש שלי, ובערוץ הזה אני אענה לכם כמה דברים מגניבים, לא פחות ממה שאתם חושבים, ואני אשמח אם תרשמו לי לערוץ שתעשו לי מלא לייקים. ובסרטון הזה אני אענה לכם את דודה שלי, והיא תעזור לי בניסוי הזה, וחשוב לי לומר בסרטון שאני עושה את זה עם סבון, ויכולים בלי לשים לב לבלוע את הסבון במקום לנשוף. אבל אני אחר כך אגיד לכם כדי אז בואו נתחיל. כמו ששגית אמרה לכם, אני אוהבת את זה שלה וקוראים לה דיה, ואני אשמח תמיד לראות אתכם ולעשות. אוקיי? אז בואו נתחיל. הנה, יש קש, לוקחים את הקש, לוקחים מים וסבון. סבון. אוקיי, זה החומרים שאנחנו צריכים בכלל לניסוי הזה. זה ממש הוא מגניב. שופכים סבון. כמה שאתם יכולים. כמה שאתם רוצים, לא חייבים. כן. עכשיו אני אקח את הקש, קצת יעבור. איזה כן, לא הרבה. ולנשוף. חשוב לנשוף ולא לשתות. לנשוף. אוקיי, כמו שאתם רואים זה ענן כזה עם בוט. אוקיי, אז שמחנו להיות איתכם ולהראות לכם את הניסוי הזה, ותיזהרו לא לבלוע. יש דברים קטנים נוספים. צבע מאכל אפשר לעשות את זה אדום, ירוק, צהוב, כל מיני, או גואש, או צבעי גואש. או צבעים גואש ומאכל ואז דברים קטנים למים ופשוט אוקיי, לעשות. אוקיי, יצירות. אז ותרשמו לערוץ כמו ששקד אמרה.